אותי כבן אדם, זה התוצאות שלי. אם עליתי לשחק כדורסל והפסדתי, כנראה שאני גרוע. אם ניצחתי, כנראה שאני אלוף. אם קיבלתי במבחן 90 או 100, כנראה שאני אלוף. אם קיבלתי במבחן 60, כנראה שאני גרוע. ניצחתי מלך, הפסדתי 0. זה מה שמלמדים אותנו בחיים, בתרבות. כמה לייקים שעשו לי באינסטגרם ובפייסבוק, זה מה שאני שווה. כמה צפיות שהיו לי, זה מה שאני שווה. וככה מרגילים אותנו לצערנו בעולם שמגדיר את האני העצמי ואת נקודת האי שלי ואת הדימוי העצמי שלי. אנחנו עבדנו ברבע שנה הזאת, בחודשיים וחצי האחרונים, על להשתחרר מהתוצאות. להבין שהתוצאות הן לא מה שמגדירות אותי. מה שמגדיר אותי זה האני שלי ומה שאני חושב על עצמי. ואמרתי לחבר'ה, שאלתי אותם שאלה, למה הם אלופים? והתשובה שאני רציתי לכוון אותם, שאני אלוף מעצם היותי. אני כאן בעולם, אני נמצא, אני קיים, אני אלוף. הקדוש ברוך הוא הביא אותי לעולם בשביל לקיים את הייעוד שלי. לא תוצאות של מבחנים, לא לחץ חברתי ומה החברים אומרים עליי, יגדיר אותי במי שאני. דיברנו על זה הרבה בכל התקופה האחרונה, ולפני בערך חודש הבאתי לחבר'ה לכתוב על פתקים שנמצאים פה, כמה סבבים נראה להם שהם יעשו ביום שיא. אני רגע רוצה לספר לכם שכולם עקפו את המספר שהם שמו. כולם, אוקיי? די באחריות, אחר כך אפשר גם לבדוק את מה שאני אומר. אבל, מה אני בא להגיד? לא שאלתי הם פה. לא שאלתי אף אחד כמה סבבים הוא עשה. למה לא שאלתי אף אחד כמה סבבים הוא עשה? מה היו ההגדרות בהתחלה? מקסימום סבבים בחצי שעה. מה? מה שכתבנו בפתק. מה שכתבנו בפתק. זה מה שעשית? עשית יותר. לא. יפה. אוקיי, למה? אני לא שאלתי אף אחד כמה סבבים הוא עשה. על אף שבהתחלה מה שאמרתי, המטרתנו היא לעשות מקסימום סבבים בחצי שעה. אבל התוצאה לא משנה. יש לנו כמה וכמה אירועי שיא בזינוק ועלייה, ותמיד אנחנו מדברים על זה שלא אכפת לי מהתוצאה. ממה אכפת לי? מהדרך. שאפו גדול, ובאמת באמת הערכה גדולה לכל מי שהגיע לכל אימון ואימון, לכל מי שהתאמץ ועשה. בוא נגיד שהאימונים לא היו פשוטים, לא פיזית ולא מנטלית מהצד הזה, שהיה 13 תחנות, בכל תחנה 2 תרגילים, 2.5 דקות עבודה, חצי דקה מנוחה, עלינו אחר כך ל-16, שחלק מהתחנות האלה זה 9 דקות ריצה גם בלי שאושרי רואה. רק מלהגיד את זה לא הבנתם מה אמרתי, אבל החבר'ה יודעים תרגיל מה בדיוק לעשות, וזה לא סתם, זה כי הם עבדו קשה, זה כי הם השקיעו, והם רצו, והם עבדו בתחנות, והם רצו פה בהליכת דוב, הליכת סרטן, שאף אחד לא הבין מה הם עושים פה, ומתח וריצה, וזה לא כל התרגילים, אנחנו עושים עוד הרבה, ועל זה הערכה רבה. פחות חשוב לי, חבר'ה, כמה סבבים עשיתם, כל אחד ואחד מכם. פחות חשוב לי את התוצאה וכמה שמת במתח. חשוב לי שהיית, חשוב לי שהגעת, חשוב לי שעשית. אבל ברור שתוצאות גם נחשבות. ולמה? כי יש לנו עוד ביטוי בזינוק בעלייה שאומר אין תחרות בכלל, יש רק אחד שאני צריך לנצח. אמרתי לכם את זה גם ביום שיא הקודם. מי זה? אני. את עצמי. לנצח אך ורק את עצמי, אוקיי? וכל אחד ואחד פה, התוצאה חשובה אם הוא הצליח לנצח את עצמו. לא יודע אם שמתם לב, אבל אף אחד פה מהחבר'ה לא עצר כשספרתי 5, 4, 3, 2, 1. אבל מה, אני אספיק עוד מתח, אני אספיק עוד זה? כן, כי בא לנצח את עצמו. כי קשה לי, ולמרות שקשה לי, אני עובד ואני עושה. וכל אחד פה מהחבר'ה ידע לעשות את התרגילים ולא לחפף, למרות שהוא ידע שאני לא אשאל אותו, הוא ידע שאני לא מסתכל כמה שקיבות צמיחה הוא עשה וכמה מתח הוא עשה וכמה סמוך קום הוא עשה, אבל כל אחד פה עבד וניצח את עצמו. וזה, כמו שאני אוהב להגיד בכל שיחה, כמו שאתם מכירים, בחיים. גם בחיים, אני צריך לנצח את עצמי. אני לא תלוי בתוצאות של אחרים ומה אחרים אומרים עליי. אני לא מודד את עצמי לפי אחרים. יש פה חבר'ה שעשו 2 מתח בכל סבב והם תותחים. הם תותחים והם התאמנו והצליחו. ויש פה חבר'ה שעשו 8 מתח כל סבב, אבל זה לא דגדג להם. לא דגדג להם בכלל. לא נגיד שרוב החבר'ה ניצחו את עצמם. אני אומר את זה באחריות. אבל יש פה כאלה ויש פה כאלה. יש אחד שאני צריך לנצח, וזה את עצמי. הורים, שווה גאווה גדולה לראות את הבנים האלה, לראות אותם עובדים ומתאמצים. לי זה עושה עונג גדול לבוא כל אימון. תודה לכם, אתם שולחים אותם ומחזקים אותם פעם אחר פעם. אני אספר בשקט שעוד 1.5 חודשים יש לנו מרוץ 5 קילומטרים.
וברבע הקרוב אנחנו נלך ונעבוד בעיקר על ריצות. נעשה גם תרגילי כוח, אבל בעיקר תרגילים של ריצות. מה זה כל האימונים צריכים להיות בהכיר? כל האימונים יהיו מי יכיר אנוכי ומי נופים להכיר הלוך חזון. טוב, נעשה גם וגם לא לדאוג. אבל איפה נפיל? שאלה טובה. נחשוב על זה. ולכן, אני אומר, חבר'ה, גם הרבע הבא טומן בתוכו מאמץ והתקדמות ועבודה קשה, אנחנו לא מפסיקים. וכל הדברים האלה וכל המאמץ הוא לאור הערכים, גם זה שאין תחרות, גם זה שהתוצאה לא נחשבת אל המאמץ ואל הדרך. ואני באמת חבר'ה, גאה בכל אחד ואחד מכם. זכות גדולה לבוא לאמן אתכם כל פעם. תודה רבה על זה, חבר'ה. אפשר להגיד משהו? מחכים לפעם הבאה. בוודאי. ברשותך. אז קודם כל נעים מאוד, אני אביגדור, אבא של אביחי, מגויס עכשיו פעם שלישית, ורוצה להגיד לכם, באמת, שהנחישות שלכם זה משהו שראוי להערכה. לחיילים קרביים היום במילואים אין את הנחישות הזאת. אז באמת הרבה הערכה אליך אושרי ולחבר'ה פה שבאמת זה מדהים לראות אתכם מתאמנים ורצים ועושים את כמו שהוא אומר בלי לחפף, ולי זה נתן מוטיבציה לעשות יותר ולנצח את עצמי כמו שאושרי דיבר. אז באמת שאפו לכולם ולך אושרי כל הכבוד. תודה רבה. תודה רבה חבר'ה, תודה רבה.